פרק מ"ו: אשר היה דבר אדוני אל ירמיהו הנביא על הגויים. למצרים על חיל פרעה נכו מלך מצרים, אשר היה על נהר פרת בחרקמיש, אשר היכה נבוכדרצר מלך בבל, בשנת הרביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה. עירכו מגן וצינה, וגשו למלחמה. אישרו הסוסים, ועלו הפרשים, והתייצבו בכובעים, מרקו הרמחים, לבשו הסריונות. מדוע ראיתי הם מחטים נסוגים אחור, וגיבוריהם יוקטו, ומנוס נסו ולא הפנו, מגור מסביב נאום אדוני? אל ינוס הקל, ואל ימלט הגיבור, צפונה על יד נהר פרת, כשלו ונפלו. מי זה כיאור יעלה, כנהרות יתגעשו ממיו? מצרים כיאור יעלה, וכנהרות יתגועשו מים, ויאמר, אעלה אכסה ארץ, אובידה עיר ויושבי בה. עלו הסוסים והתהוללו הרכב, ויצאו הגיבורים, כוש ופוט תופסי מגן, ולודים תופסי דורכי קשת. והיום ההוא לאדוני אלוהים צבאות, יום נקמה להינקם מצריו, ואכלה חרב ושבעה, ורבתה מדמם, כי זבח לאדוני אלוהים צבאות בארץ צפון אל נהר פרת. עלי גלעד וקחי צורי, בתולת בת מצרים, לשווא הרבית רפואות, תעלה אין לך. שמעו גויים כלונך, וצבחתך מלאה הארץ, כי גיבור בגיבור כשלו, יחדיו נפלו שניהם. הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא, לבוא נבוכדרצר מלך בבל, להכות את ארץ מצרים. הגידו במצרים והשמיעו במגדול, והשמיעו בנוף ופתח פנחס, אמרו, התייצב והכן לך, כי אכלה חרב סביבך. מדוע נסחף אביריך? לא עמד כי אדוני הדפו. הרבה כושל, גם נפל איש אל רעהו, ויאמרו, קומה ונשובה אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפני חרב היונה. קראו שם פרעה מלך מצרים שעון, העביר המועד. חי אני נאום המלך, אדוני צבאות שמו, כי כתבור בהרים וככרמל בים יבוא. כלגולה עשי לך, יושבת בת מצרים, כי נוף לשמה תהיה, וניצתה מעין יושב. עגלה יפהפייה מצרים, קרץ מצפון בה בא. גם שכיריה וקרבה, כעגלי מרבק, כי גם המה הפנו, נסו יחדיו, לא עמדו, כי יום אדם בא עליהם עת פקודתם. קולה כנחש ילך, כי בחיל ילכו, ובקרדומות באו לה, כחוטבי עצים. כרתו יערה נאום אדוני, כי לא יחקר, כי רבו מארבה ואין להם מספר. הובישה בת מצרים, ניתנה ביד עם צפון. אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני פוקד אל עמון מינו, ועל פרעה ועל מצרים, ועל אלוהיה ועל מלאכיה, ועל פרעה ועל הבוטחים בו. ונתתים ביד מבקשי נפשם,
וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד עבדיו, ואחרי כן תשכון כי מקדם נאום אדוני. ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט ושאנן, ואין מחריד. אתה אל תירא עבדי יעקב, נאום אדוני, כי איתך אני, כי אעשה חלה בכל הגויים, אשר הדחתיך שמה, ואותך לא אעשה חלה, ויסרתיך למשפט, ונקה לא אנקקה.